זה אשפוז פסיכיאטרי ראשון שלך, נכון? ברור, לגמרי. וגם האחרון, גם זה לא לגמרי אשפוז, כי יכול להיות שאני בכלל צריך... יש לך מחשבות אובדניות? מה? לא, לא. כל העניין הזה זה טעות אחת שאיכשהו... שומע קולות? אז נועם אשכנזי זה כתב הטורים הצעיר בישראל, שבלילה אחד של יותר מדי מתחים בעבודה, והוא קצת מגזים עם הריטלין, ומגיע לאיזשהו התקף פסיכוזה פרנואידית שמביאה אותו להתמוטטות. כי אם אני לא אגיש את הטור שלי, יפתחו אותי ואני לא אקבל כסף. אם אני לא אקבל כסף, אני לא אוכל בחיים להחזיר לך. אתה מבין את הפרדוקס המטורף שיש פה? תביא לי 500 שקל. לפני 8 שנים בערך, מירי טובי הגדולה, מנהלת מחלקת הדרמה שלו, קרא לי לפגישה. היא אמרה, מה, אני מאוד אוהב את הכתיבה שלך, וקראתי גם איזה ספר שיצא לי, ויש שני סיפורים מתוכו טובים. וזה היה אחד הסיפורים הטובים. הוא בחור בשם נועם אשכנזי, בלי וב, שמתאשפז במחלקה הפסיכיאטרית. יש להמינגווי ציטטה כזאת שהולכת לכתוב, זה עניין פשוט וקל. אתה בסך הכל יושב ליד המקלדת ומדמם. עבודת ההכנה הזאת הייתה מדהימה גם, כאילו ללמוד את הרקע המשפחתי, את הסיפור של ליאור, הסיפור האישי שלו, יכול להיות חלק ממשפחה כזו שאתה קודם צריך להוכיח איזה משהו, ואתה גם רוצה, אתה רוצה את הבמה, אתה רוצה להיות זה שמדברים עליו. תגיד לי, אתה בסדר? אתה רוצה לגמור בכלא? לא. אתה סובל מפסיכוזה פרנואידית, אתה צריך שיורידו אותך. זה אחת הדמויות שנורא מייצגות את המדינה הזאת, ואת היופי ואת הכיעור. לי יש מעט מאוד הזדמנויות לשחק משהו שהוא כל כך אבסטרקט. בדרך כלל הדמויות הן ריאליסטיות נורא. פתאום שאתה יכול לפגוש איזושהי דמות שפועלת אחרת, זה טענות. מבחינה אומנותית זו הייתה חוויה מדהימה. קודם כל, לשחק דמות כזאת, לשחק בסדרה כזאת, לעבוד עם אסף קורמן, שהוא במאי אדיר, אז יש הרבה בשר. זה מה ששחקנים רוצים, נראה לי, להרגיש שיש להם בשר. האמת היא, אני ראיתי כבר את הסדרה הזאת בחיים, זו הגרסה היותר טובה. יותר מעניין, יותר מצחיק, בן אדם נראה יותר טוב, מעולה, יופי.